גיטר פלייר וברוכים הבאים לבלוג של שישי, בעצם השיחה של שישי, כי היום אני בחדר. אז היום הוא בעצם יום שישי, זה הוולוג השמיני והוולוג הראשון של השיחה של שישי, אני עכשיו סתם מסבכתי. בכל מקרה נגדיר את זה כהפרק הראשון של השיחה של שישי. היום אני עומד לדבר על נושא מאוד מעניין, אבל לפני זה אתם בטח חושבים לעצמכם, רגע, מה זה מאחורי? זה החדר שלי, אבל מזווית אחרת, כי קודם הייתם רגילים לראות אותי כאן, שישבתי כאן. זהו שאני קניתי מצלמה חדשה, אני כבר משתמש עם המצלמה של הגלקסי S4 שלי, למרות שהיא אחלה מצלמה. החלטתי לשדרג את עצמי, ובעצם לפני יומיים קניתי את המצלמה הזאת על לוג'יטק C920, או בעברית לוג'יטק C920. שהיא מצלמה מצוינת, מאוד טובה יחסית עם מצלמות הרשת, כמו שאתם רואים. היא עושה פוקוס נהדר, אני אראה לכם, נגיד עכשיו אני מקרב את הטלפון, היא עושה פוקוס נהדר. אני חושב שאתם רואים, כי לא מופיע לי כאן התצלום. בכל מקרה, אני החלטתי גם בשביל הערוץ להשקיע אותה, אבל גם בשביל שיחות בסקייפ וכל מיני דברים אחרים שהמצלמה הזאת יכולה לעזור ולשפר. אז זה בעניין המצלמה. עכשיו, היום היה 30 לראשון, והיום אמור להיות טקס פרסי פיטר, ושוב, אני דוחה אותו לשבוע הבא, אני כל כך מצטער שאני דוחה אותו, פשוט, אני לא יכול, קודם כל, לממן לעצמי את הזמן, למרות שעכשיו, הזמן שלי חנוק מאוד, ובגלל זה גם לא היה לי זמן לעשות ולוגים ובכלל סרטונים בשבועים האלה. אבל טקס פרסי פיטר לצערי לא התקיים, ואני ממש מתנצל על זה שאין לי זמן, ואין לי את גם אין לי את הזמן וגם אין לי את היכולת לעשות עוד טקס, גם בגלל הפרסים. כאילו יש לי פרסים לחלק, אבל אני צריך שכל הפרסים יהיו שווים וכל מיני סיבוכים אחרים, ואני מאוד מצטער על זה שלא יהיה פרס פיטר, אבל מתוכננת לשבוע הבא, כאילו לחודש הבא, משהו אחר שאני כבר אספר עליו בשבועות הקרובים. אז עכשיו לנושא העיקרי שלי. קודם כל, אני עכשיו בשבועים האלה היה לי מבחנים, ובין המבחנים היה לי כל מיני תקופות וואקום שלא היה לי מה לעשות, לא יכולתי לחשוב על סרטונים כי היה לי קצת זמן, היה לי ממש קצת זמן, ובין הזמן הפנוי שלי מצאתי כתבה אחת, אני מסתובב באינטרנט בדרך כלל שמשעמם לי, ובין היתר מצאתי כתבה אחת שבאתר הידן, והכותרת של הכתבה הולכת ככה: הוקינג, מסע בזמן אפשרי אך ורק לעתיד. הוקינג, מי שלא יודע, זה סטיבן הוקינג, הפיזיקאי, הבחור הזה על כיסא גלגלים, שבעצם חולה ב-ALS, והוא נחשב לאדם החכם ביותר בתולדות אבל, כאילו, בעולם. סליחה, הוא אומר שאפשר לטוס בזמן לעתיד. ולמה אני מעלה את זה עכשיו לבלוג? זה בכלל, כאילו, למה אתם בטח חושבים על עצמכם, למה אני מדבר על סטיבן הוקינג ועל התיאוריות שלו? בגלל שלפני חצי שנה, אני גם התעניינתי מאוד בדברים האלה של ניסי בזמן וחלל וכל הסרטים האלה של סרט המדע בניוני, ואני פיתחתי תיאוריה בין היתר שאומרת שאי אפשר לטוס לעתיד. עכשיו, אני אומר שאי אפשר לטוס לעתיד, והוקינג אומר שכן אפשר לטוס לעתיד, ואין על זה כאן שום ויכוח, כל אחד עם התיאוריה שלו, אבל אני רוצה לתת במה לתיאוריה שלי, וגם לא רק בגלל שסטיבן הוקינג אומר את מה שאני נוגד, אלא גם בגלל לשאול את דעתכם. אז התיאוריה שלי בעצם לא נתתי לה כל כך שם, אני אגדיר אותה כתיאוריה של תומר, או תיאוריה של פיטר, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. והתיאוריה שלי בעצם אומרת שאי אפשר, אוקיי? אי אפשר, היא בלתי אפשרי לטוס בזמן לעתיד. לעבר אני לא כל כך בטוח, אבל לעתיד, התיאוריה שלי אומרת שאי אפשר לטוס לעתיד. כדי להמחיש לכם את התיאוריה, אני אשתמש פה בתוכנה הזאת של הציור. יש לי כאן תוכנה כזאת נחמדה שאני ציירתי פה איזה מין מודל שממחיש את התיאוריה בצורה יותר טובה. אוקיי, אז זה מצלם, יופי. אז בעצם מה שאתם רואים עכשיו זה סרטוט שאני ציירתי לפני כמה דקות, ציירתי אותו ככה כדי להמחיש, ציירתי את הסרטוט הזה במיוחד לבלוג.
והסרטוט הזה הוא כדי להמחיש לכם מה אומרת התיאוריה שלי. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, יש כאן את ציר הזמן, זה ציר הזמן, כל הקו הזה. וכאן יש חלק קדום, אני אסביר עליו עוד מעט, אבל קודם כל, פה אנחנו רואים את העבר, מה שקרה, הווה, מה שקורה עכשיו, והעתיד, כל מה שבאדום, זה העתיד. וכאן זה הסמל של אינסוף, זאת אומרת שיש אינסוף זמן. כאילו, ציר הזמן נמשך עד אינסוף. אז בואו נסביר לכם איך הציור הזה יכול לעזור, איך הוא ממחיש בעצם את התיאוריה שלי. קודם כל, עבר והווה. זה עבר והווה, אלה שני הזמנים שונים שזה עכשיו ועבר. כאילו, עכשיו ואתמול נגיד. נגיד, אני מחיש לכם את זה ככה. אתמול אכלתי שניצל, אוקיי? אתמול אכלתי שניצל, אז אתמול אכלתי שניצל, להתקיים. הנה, כתוב כאן, מעבר עד הווה, כל זה התקיים. אני נגיד אתמול אכלתי שניצל, זה התקיים. השניצל התקיים, אני התקיימתי אתמול, וגם עכשיו אני מתקיים. בהווה אני עדיין מתקיים. העולם הזה עדיין התקיים גם בהווה וגם בעבר. גם לפני 100 שנה הוא התקיים, הכל בגדר קיום. עכשיו, כשזה מגיע לעתיד, יש פה מין איזושהי בעיה קטנה. לא בעיה, שינוי. כמו שאתם רואים כאן, הגדרתי מההווה עד לעתיד, עד ל... כאילו, מעתיד עד לאינסוף, הגדרתי את זה כאי-קיום. מה זה אומר? שנגיד השעה עכשיו היא 2:55. זה אומר שעוד שעה, נגיד 3:55, זה עדיין לא קרה. זאת אומרת, השנייה הזאת שכתוב 3:55 עדיין לא קרתה. כשאני אסיים את הוולוג הזה, זה עדיין לא קרה. או שאני אערוך את הוולוג הזה ועלה אותו ליוטיוב, זה עדיין לא קרה. מבחינתכם, אתם עכשיו רואים את זה בחלון הקטן של הוידאו, אבל אני... אתם רואים את זה בעבר, אתם רואים אותי עכשיו בעבר, אוקיי? אני מחשת לכם את זה ככה. אני עדיין לא סיימתי לערוך את הוולוג, אוקיי? זה כל זה עדיין לא התקיים, אוקיי? נגיד, בואו אני מחשת לכם את זה בצורה יותר ברורה. לי יש בלון עכשיו, אוקיי? זה בלון מנופח שניפחתי לפני כמה דקות. הבלון הזה הוא מנופח, הוא קיים, הוא מתקיים עכשיו, הוא מנופח. עכשיו, אם אני אפוצץ אותו, הוא לא התקיים. הוא פשוט מתפוצץ. אבל... הוא עדיין לא, המימד הזה שהוא לא קיים, עדיין לא קרה. זאת אומרת, שאם עכשיו אני ארצה לטוס בזמן לעוד דקה ולראות אותו, את הבלון הזה מפוצץ, אני לא אצליח, כי הבלון הזה, במימד הזה עדיין קיים. הזמן הזה שהבלון הזה התפוצץ עם המחט הזה, עדיין לא התקיים. עכשיו אני אפוצץ אותו? זה פייל. אוקיי. ניסיון שלישי. אוקיי. פוצץ את הבלון. עכשיו הבלון הזה לא קיים יותר. הנה. זה השאריות שלו. זה אומר שהוא לא קיים יותר. הבלון הזה כבר לא קיים, הוא התפוצץ וזהו. עכשיו הגענו לזמן שבו הבלון התפוצץ. לפני כמה שניות אמרתי שהוא עדיין התפוצץ, עכשיו הוא כבר התפוצץ. המימד של הבלון מפוצץ הגיע. הנה הוא מפוצץ. ככה אני מבין שהבנתם את זה פחות או יותר, וניתן לכם איזושהי עוד דוגמה עכשיו שאני מאלתר. נגיד, היום בערב אני נוסע לסבתא וסבא שלי בחיפה. זה אומר ש... אני עדיין לא יכול להגיד שבוודאות אני אסע לחיפה, כי הזמן הזה עדיין יתקיים. הרגע הזה שאני אעלה לאוטו לחיפה עדיין לא יתקיים, כי הוא פשוט לא יתקיים. זה אומר שחס וחלילה נגיד יכול העולם, לא יודע, להיפסק ולא להתקיים. וזה אומר שהזמן הזה שאני אגיע לחיפה עדיין לא יתקיים. אני אתן לכם דוגמה אחרונה, וכדי מה שלהבליט לכם את זה, סטיבן הוקינג אומר שאפשר לטוס לעתיד. אז אני שואל אותך, סטיבן הוקינג, למרות שאתה אף פעם לא תראה את הוידאו הזה, אבל אני שואל אותך, איך אפשר לטוס למקום שדנו להתקיים אתה? אם אתם תנסו לטוס לעתיד, לא משנה, גם אם תצליחו, אתם פשוט תגיעו לריק, אתם לא תגיעו לשום מקום, כי אתם תגיעו בעצם למימד שעדיין לא התקיים. אם אני רוצה לטוס בזמן ל-2025, אני אגיע לשום מקום, אני לא יודע מה יקרה לי, אבל אני פשוט אעלם. אני עדיין לא הגעתי לרצף חלל הזמן. רצף חלל הזמן זה כאילו הרצף של חלל הזמן. חלל הזמן זה החלל, יש את החלל שאנחנו מכירים, חלל הכוכבים, וחלל זמן. חלל זמן זה מה שאנחנו מגדירים עבר, הווה ועתיד. עכשיו, חלל הזמן מתקיים והוא ממשיך להתקיים כל הזמן. חלל הזמן זה אני, זה אתם, זה המצלמה הזאת, זה החדר הזה, זה כל העולם. עכשיו אני מדבר, אני מתקיים. אבל אם אני עכשיו ארצה לטוס לעתיד, אני לא אוכל, כי אני בעצם אנסה לעקוף את המקום הזה שהיקום בו נגמר. כאילו אם אני עכשיו אטוס ל-2025, אני אגיע למקום שעדיין לא התקיים, שרצף הזמן עדיין לא הגיע אליו.
זה די קשה לתאר את זה, אבל אני מקווה שאתם הבנתם פחות או יותר שאי אפשר לטוס לעתיד, מסיבה אחת פשוטה, שהעתיד עדיין לא יתקיים, ועד לנקודה שהוא יתקיים אנחנו נוכל להגיע. זאת אומרת, עתיד עדיין לא קיים, בגלל זה כתבתי אי קיום. עתיד זה אי קיום, 2025 זה אי קיום, מחר זה אי קיום, מחר יום שבת ה-31 לראשון 2015 זה אי קיום עדיין, אלא אם כן אתם רואים את זה אחרי יום שבת. אבל אני מקווה שעברתי פה את הנקודה שלי, שסטיבי הוקינג אומר שאפשר לטוס לעתיד, אבל אני בעצם אומר שלא, כי אין שם כלום, פשוט יש שם ריק. אז זה פחות או יותר התיאוריה שלי, ככה אני אסגור את זה ש... אי אפשר לטוס לעתיד, לעבר, אני לא בטוח, תחפשו מאמרים באינטרנט, אני לא יודע. אבל אני עדיין, אני אפילו לא בטוח בעצמי, כי הרי זה רק תיאוריה. תיאוריה זה לא דבר מוחשי, זה לא דבר שאני יכול ממש לממש אותו. נסיעה בזמן היא אפילו, הקטע הזה של עתיד, אנחנו אפילו לא יודעים אם יש עתיד, אנחנו לא יודעים כלום על זה, כי, וגם כנראה אף פעם לא נדע, אבל זאת התיאוריה שלי, ואני לא מאמין כל כך שאפשר, איך אפשר להגיד, לפסול אותה, כי היא רק תיאוריה, היא לא דבר אמיתי, היא דבר שנוצר בדמיון. ותזכרו שאני רק בן 15, ושסטיבן הוקינג הוא בן 60 ומשהו, והוא מבין כנראה יותר ממני, אבל זאת התיאוריה שלי, ופשוט רציתי לשתף אתכם איתם. ואם יש לכם איזשהו משהו, לא משנה מה, אפילו לתיאוריה, אפילו מחשבה על לטוס לעתיד או לעבר, או משהו שקשור למסע בזמן, אני אשמח אם תשתפו אותי בתגובות, כי אותי אישית זה מאוד עניין. וזהו, כן, זה כל מה שהיה לי להגיד היום בבלוג, שבעצם עתיד עדיין לא התקיים, ואנחנו לא, כנראה אף פעם לא נוכל לטוס לעתיד. זאת הייתה התיאוריה שלי, תכתבו למטה את הדעות שלכם, לכל אחד יש דעה אחרת, אני מאמין, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. אני עומד ביום שישי היום, אני עומד לנסוע לסבתא שלי בחיפה, כמו שאמרתי בוולוג, ויכול להיות שאני, יכול להיות מאוד, את האמת, שאני אצלם שם וולוג, שאני עולה טוב שבוע הבא, ובעצם זה יהיה השישי של פטר פרק אחד. אז בלי יותר מדי חפירות, מקווה שנהנתם, מקווה שאתם רואים אותי יותר טוב, מקווה שאתם פשוט נהנים מהערוץ שלי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. מקווה שנהנתם, ולהתראות. ביי ביי.